זה השוט גספריאן. אהלן. שלום. מה זה השם הזה, השוט? שם ארמני, יש ארץ כזאת, אני נולדתי בה. תודה רבה. פרשת ויחי, שזה הפרשה שאנחנו קוראים השבוע. ויחי. אז ויחי מדברת על הימים האחרונים של יעקב. בוא רגע נקרא, בוא נראה מה כתוב. אתה הולך לקרוא את כל זה? לא, ממש לא. אבל אני כן הולך להתמקד בקטע מסוים, שחשבתי לדבר איתך עליו. אתה זוכר את הסיפור של יוסף? כן, בטח. שהוא הולך וחוזר. 20 שנה הם לא מצאו אותו. קטנה כזה. ואז הוא התגלה, זה אני, זה יוסף, ווואו, תחשוב איזה גילוי זה, שהילד הזה שמחרתם, כי הוא היה מעצבן, פתאום נהיה... ג'סטין ביבר. פתאום נהיה ג'סטין ביבר. אוקיי, ואז יוסף אומר להם, זה אני, זה יוסף, תביאו את יעקב, תביאו את כל המשפחה, זה 70 איש. באו. פרשה שלנו, השבוע, פוגשת אותנו, שמגיעים למצרים. יורדים מהאוטובוס. יעקב רוצה לברך את ילדים של יוסף. עכשיו, פעם הברכה, זה לא כמו שאני מברך אותך לשלום, מה העניינים. ברכה, זה היה עניין מאוד גדול. הברכה, המשמעות של הברכה היא המשכיות. אוקיי? והוא רוצה לברך את הבנים של יוסף. ויאמר ישראל אל יוסף, ראו פניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעך. זאת אומרת, אני, מה זה? כאילו לא חשבתי שאני אראה אותך. לא חשבתי שאני אראה אותך. פתאום אני רואה את הילדים שלך. חשבתי שאתה מת. חשבתי שחיה שחתה אותך. הוא מתאר לו את המצב שהוא נמצא בו כרגע. וישלח ישראל את ימינו, וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר. זה ככה. ואת שמאלו על ראש מנשה. סיכל את ידיו, כי מנשה הבכור. מפתיע. נו, מפתיע. ויער יוסף, כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים. וירה בעיניו, זאת אומרת, זה רע בעיניו. הוא אומר, תזיז. כאילו, חושב שהתבלבל. כן, התבלבלת. להסיר אותה מעל ראש אפרים, על ראש מנשה. ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שימי מנחה על ראשו. הוא אומר לו, אתה התבלבלת. נו מה. אתה מבולבל, כן, אתה לא רואה, אתה כבדו מזוקן, כן, אתה לא רואה מה קורה. וימען אביו, ויאמר, ידעתי בני, ידעתי. גם הוא יהיה לעם, וגם הוא יגדל. ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו. אפרים, שהוא הצעיר, יהיו לו יותר, כאילו, השבט שלו יהיה חזק יותר. זאת אומרת, היה את ישראל והיה את יהודה. ישראל שכבר לא קיימים, ישראל התפזרו. אבל ישראל, הרבה פעמים קראו לישראל אפרים. וליהודה קראו יהודה. השבט אפרים היה כאילו השבט החזק. ויברכם ביום ההוא לאמור. בך יברך ישראל לאמור. ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. זהו, גם ברכה. זאת הברכה. הם מברכים את הילדים שעולים לתורה עם הברכה הזאת. ישמחה אלוהים כאפרים ומנשה, הוא אומר את זה לאפרים ומנשה עצמם. זאת אומרת, הוא אומר להם... פשוט תהיו אתם. תהיו אתם, אוקיי? אני ואתה במקרה אחים חורים. נכון. כל התורה מלאה בסיפורים על איך דווקא מעדיפים את הצעיר יותר, ישמעאל ויצחק. ויעקב ועשיו, אז בסופו של דבר, אני חושב שהתורה מנסה, היא צועקת לנו, קודם כל תהיה עצמך. כאילו אתה עצמך זה לא אם אתה בכור, אם יש לך כסף או אם אתה, כלום כאילו, שום דבר. בדיוק. אתה צריך למצוא את זה. אתה צריך למצוא את זה. וזה הדבר היחיד שתעשה וכל השאר כבר יסתדר. אם האלוהים אומר לך כאפרים וכמנשה, נכון, אז כאילו כל אחד בעצם הוא מישהו... אחר, לא אותם אנשים. הדבר הכי הכי חשוב שהיה לו להגיד, זה תהיו עצמכם. זהו. אז כן, אז אנחנו הולכים לשיר את בלגלגול הזה, וזה בעצם ברכה חדשה. כאילו זה סוג של אמונה, שכל מה שאנחנו כן רוצים, יכול לקרות בגלגול הזה, וזה נראה לי תמיד גם היה אופציה, אז... לגמרי. תלוי בנו. לגמרי. אז יאללה, בוא נשיר. יאללה. מי מתחיל? נראה לי אני. שתהיה תמיד שמח, שלעולם לא תפסיק לשיר, שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד תישאר צעיר, שתמיד תלך קדימה, ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את שתזכיר לחיות ביחד ולהישאר חופשי, ושתוכל למצוא תועלת גם במצב
מצבים קשים, כשתמיד תישאר צנוע ושתמיד תהיה בריא, או שתצליח שחייך לא יהיו להרים, שיהיה לך טוב, שיהיה לך טוב, שתספיק לאור, שתספיק לאור, או הגיבול הזה, מתחזק.